היום מטלטל בפוליטיקה הישראלית. אינני חושב שהיינו צריכים להגיע בכלל למצב הזה. אחד הימים המתוחים ביותר בכנסת הסתיים בנאום ראש הממשלה במהלך דיון 40 חתימות שזימנה האופוזיציה. לראשונה שמענו את נתניהו מתייחס בקולו למשבר בתוך הקואליציה. צריך לעשות דבר אחד, לרדת מצמרות העצים אל קרקע האחריות, לעשות מאמץ עליון כדי להשאיר את הממשלה הטובה הזאת על כנה לאורך זמן. ואתם כבר יודעים את שורת הסיכום שלי. את המאמץ הזה צריך לעשות הלילה, כאן ועכשיו, ונעשה אותו. מוקדם יותר נמשך הפינג פונג בתוך הקואליציה. השר ליברמן העלה את רמת האיום שלו סביב חוק הגיוס לרמה המקסימלית. אני חושב שהייתי מספיק ברור, אמנם המפטר עושה כבד, אבל מספיק ברור. אנחנו לא נתנדף, לא נמר לעזוב. קריאה שנייה ושלישית של חוק הגיוס והמתכונת של הספר הטלפוני, אנחנו כולנו בחוץ. סופים של לנדבר לא יהיו בהכרח. לא, סליחה, אני לא חושב, לא. אם סופה לנדבר תפוטר, כולנו גם כמובן לא יכולים להיות חלק. בעוד שהשר בנט העלה את הרטוריקה התוקפנית שלו נגד ליברמן, ובמרומז גם נגד נתניהו. אמרנו לפני כשבוע שמדובר בפייק משבר. אבל יש פה לא רק פייק משבר, יש פה פייק מנהיגות שמעדיפה מרדף אחרי סקרים מלהגיד את האמת לבוחרים. באופוזיציה חזרו לתקוף היום בשצף קצף את ראש הממשלה ואת סיעות הקואליציה על רקע חוק הגיוס. הדבר שקוראים לו פשרה על חוק ההשתמטות הוא הוכחה, אם מישהו היה צריך הוכחה, כמה הפוליטיקה שלנו צינית ומקולקלת וחסרת בושה. החוק הזה הוא עלבון לצה"ל והחוק הזה הוא עלבון למתגייסים. מי שמצמץ היום ראשון היו אנשי המחנה הציוני. רק אתמול התחייב יושב ראש המחנה הציוני אבי גבאי שהוא יתמוך בתאריך בחירות מוקדם ככל האפשר, גם אם הוא תואם לתאריך שרוצה נתניהו. היום הוא כבר נשמע אחרת לחלוטין. אנחנו המחנה הציוני בעד בחירות מוקדמות ונעשה כל מה שנדרש עבור זה, אבל אנחנו לא ניתן לכחלון ובנט להשתמש בנו כדי לטרפד את הקדמת הבחירות, ואנחנו לא ניתן לנתניהו להשתמש בנו כדי לקבוע את מועד הבחירות שנוח לו. בין אם מדינת ישראל הולכת לבחירות... שר האוצר, בוקר טוב. בוקר טוב, ובין אם לא... שר כחלון, תגיד להם מה עם בחירות, הם בטח מאוד מודאגים. הדבק של ממשלת נתניהו הולך ומתקלה. אז הלילה כאמור נדע אם הולכים לבחירות או לא. השאלה כעת היא מתי. כתבנו בכנסת זאב קם מצטרף, וזה זאב יהיה האימות הבא של נתניהו מול האופוזיציה ומול גורמים נוספים גם מהקואליציה. נכון, מיכל, בהחלט. רק להתחיל עם התפתחות מהדקות האחרונות כאן בכנסת. אחד מאותם גורמים שאמורים להיות בשיחות אל תוך הלילה, כפי שהגדיר את זה נתניהו, זה סגן השר יעקב ליצמן. ובכן, הוא יוצא מהכנסת ואומר לנו בדרך החוצה, אני עם השיחות והוויתורים סיימתי. הוויתורים שעשינו אתמול זה המקסימום מבחינתנו, לא נעשה מעבר לזה. לגבי התאריך צריך להבין, אם מפזרים השבוע את הכנסת, יש 5 חודשים, מקסימום שאפשר לקיים מהם בחירות עד חודש אוגוסט. נתניהו מתכוון לפנות לאופוזיציה ולקואליציה ולהגיד להם, תבחרו אתם את תאריך הבחירות. הערכה בתוך הליכודי שעם כל הרצון לדחות כמה שיותר, אי אפשר לעשות בחירות בקיץ, ביולי-אוגוסט, כולם בחופש, חופש גדול, אנשים בחול, ולכן בלי רצון יאלצו להתפשר על סוף חודש יוני. בוא נראה קטע מהקיצה הערב של כחלון כלפי נתניהו, אפרופו דיבורי הבחירות. השר, תגיד, אתה ראית את השיר החדש של נטו ברזילאי? יובל, תארגן לנו גם איזה לופר, אתה יודע, זה הולך לנצח. טוב, כך לא מתכוון, אני לא הצעצוע של נתניהו. יואב קרקובסקי, ראש התחום הפוליטי, אנחנו איתך עכשיו. למראית עין לפחות, זה נראה כמו ניסיון אחרון, מאמץ אחרון של נתניהו, באמת למנוע את הבחירות, להחזיק את הממשלה שלו, אבל יכול להיות שזה דווקא מכסה על הליבי האמיתי, על המטרה האמיתית שזה בחירות? אפשר להבין את הנאום הזה שהיה בכנסת בשני מובנים. אחד, נאום, תחזיקו אותי, תחזיקו אותי, אבל בעצם אני רוצה בחירות. והדבר השני, אפשר באמת לראות את זה ככרטיס צהוב לחברות הקואליציה לפני הכרטיס האדום. בשעה זו נועדים בכנסת ראש הממשלה, יושב ראש הכנסת
והשר יריב לוין. גישה לא מתוכננת. גישה שנוצרה כתוצאה אולי מהנאום הזה, מה בעצם המטרה של המפגש? יכול להיות לדבר על מועד בחירות. יכול להיות. יכול להיות מצד שני, וזה אחד הערכות שאני שומע מצד גורמים בכירים בקואליציה, להאריך את מושב החורף של הכנסת בשבוע נוסף. שמענו מדיווח של זאב כמה שבוע, הנהלת הכנסת מתנגדת לכך. אז הכתובת של הנאום של נתניהו היום, אמנם 40 חברי כנסת מהאופוזיציה הזמינו את הנאום הזה, נאום 40 החתימות, אבל הכתובת, מיכל, הייתה 65 חברי הקואליציה. נתניהו הציב להם היום אולטימטום. הלילה הזה הולכים לפתור את המשבר. ועוד נקודה אחת. אביגדור ליברמן נאחז בעמדת משרד הביטחון. זאת עמדה שאפשר לאחז בה כשרוצים. כשרוצים היא עמדה חשובה למשבר הגיוס. כשלא רוצים, לדוגמה, את העמדה של משרד הביטחון ומערכת הביטחון בנושא חוק עונש מוות למחבלים, אז זורקים את העמדה הזאת אל הצד ורוצים לקדם את העניין הזה, כי זה טוב פוליטית. תודה רבה, יואב. אז דיון סוער היום במליאת הכנסת בסיוע נאומו של ראש הממשלה נתניהו, שבו הוא מבהיר כי אינו חושש מבחירות, הכתבה של ראש התחום הפוליטי, יואב קרקובסקי. אני עוד לא ראיתי דבר כזה, אופוזיציה שמפחדת מבחירות. וזה היה המסר העיקרי של ראש הממשלה לחברי האופוזיציה. אני מוכן לשקול אפילו בחירות על רקע חוק הגיוס, ואתם רוצים שהקואליציה תישאר. רק הביטוי הם מפחדים לא נאמר כאן. אופוזיציה שרוצה שהממשלה תמשיך לכהן, ממש לא, כי היא חוששת בבחירות. זו האמת הפשוטה. באופוזיציה תקפו את ראש הממשלה בעיקר על החקירות שמתנהלות נגדו. רקבון השחיתות שלך וראש ממשלה שתוקף את מוסדותיה של ישראל וממציא אויבים מבית, זה מה שהורס אותנו מבפנים. ראש ממשלה במדינת ישראל חשוד בשוחד. לא בתיק אחד, בשניים. ומשטרת ישראל אמרה את זה. הוא מתפאר בכך שהוא מונע שלום. הוא מונע אפילו מסע ומתן. על זה צריך להתווכח אותו. על וויסקי וסיגרים זה דברים שטותיים שאין להם מקום. אני חושב שמר נתניהו הוא סתם קמצן. הוא לא אדם שמקבל שוחד, ועל קמצנות לא מעמידים לדין. וגם על ההתקפות הבלתי פוסקות מאנשיו וממנו על גורמי אכיפת החוק ובראשם על המשטרה. למה? למה שהם יהיו נגדך? הם לא שמאלנים. רובם הצביעו בשבילך או ימינה ממך. רובם סובלים בסביבה החברתית המיידית שלהם, בבית הכנסת שלהם, בגלל החקירות שלך. אתה חושב שזה היה החלום שלהם? בשביל זה הם הלכו לתפקיד? אין שום סיבה בעולם שהם ירצו לרדוף אותך, והם לא רודפים אותך, הם עושים משהו אחר לגמרי. הם עושים את העבודה שלהם. ראש ממשלה בישראל שנותרה בו טיפת אחריות. הם לא יכול לשבת במליאה ולהעמיד פנים שהוא קורא ספר, כשאין אדם אחד במדינה שמאמין לו שהוא קורא ספר. המשבר הקואליציוני שעשוי לפורר את הממשלה היה ברקע הדיון, ובאופוזיציה תקפו. אתה לא מביע את עמדתך בנושא חוק הגיוס. הייתי רוצה לדעת, ולא רק אני, מה העמדה שלך, אדוני ראש הממשלה? לא מה הדווין שלך, את זה אנחנו כבר יודעים, אלא מה העמדה שלך? אנחנו עוד מעט נשמע מספסלי הקואליציה שלראש הממשלה אין בעיה לנהל מדינה מהכלא. אדוני ראש הממשלה, לא לעולם חוסן. השלטון שלכם מזכיר את שלטון מפאי שאתם כל כך אוהבים להשמיץ רגע לפני שהוא קרס. גם אז הוא היה מושחת, מסואב ובטוח בניצחונו. האופוזיציה תקפה אישית את נתניהו. הוא בחר שלא להשיב אפילו לא לטענה אחת שקשורה לחקירות, ההמלצות, החשדות וידי המדינה. הוא הציג את הישגי הממשלה לתפיסתו. ובכן, הציבור יודע להבחין היטב בין התלונות הבלתי פוסקות שלכם לבין העשייה הבלתי פוסקת שלי ושל חבריי. וכיוון שהציבור יודע להבחין זו, הוא קובע פעם אחר פעם שאתם תשבו שם ואני אעמוד כאן כראש ממשלת ישראל. הנאום של נתניהו היה קצר ויועד לאוזניים אחרות. 40 חברי האופוזיציה הזמינו אותו לנאום, הוא ייעד אותו דווקא ל-65 חברי הקואליציה.